נפתור את שאלה מספר 2 שהייתה בבגרות קיץ 2014, מועד א'. השאלה עוסקת באנליטית. בוא נקרא אותה. יש לנו מערכת צירים ומספרים לנו ש-C הוא תיכון. תיכון כמובן מיד מזכיר לי אמצע קטע, עוד מעט נשתמש בזה. נתונה הנקודה A היא מינוס 1.0. והנקודה B 7.4. את הנקודה E אני מיד יכול לחלץ. אני מחלץ בעזרת 7 פחות 1 חלקי 2 פסיק 4 ועוד 0 חלקי 2. ולכן הנקודה הזאת יוצאת לנו 3.2. יופי, עד לכאן קלטתי את הנתונים. זה גם היה סעיף א', כאילו, וואלה, שיהיה. הנקודה C, כפי שרשום, היא נמצאת על ציר ה-X'ים, אז אם היא נמצאת על ציר ה-X'ים, אני אקרא לה T פסיק 0. פנטסטי. נתון חשוב, ש-EB שווה ל-BC, כלומר, המרחק בין E ל-B, שווה למרחק בין B ל-C. אז כמובן שמה שנעשה זה נעשה השוואה של המרחקים בעזרת נוסחת המרחק. אז נוכל לכתוב 7 פחות 3 בריבוע ועוד 4 פחות 2 בריבוע, נוותר על השורש ונוותר גם בצד השני ונוכל לכתוב 7 פחות t בריבוע ועוד 4 פחות 0 בריבוע, ובעצם אני בדרך לסעיף ב'. כל החלק הזה אני יכול לשים אותו במחשבון. 7 פחות 3 זה 4 בריבוע זה 16, 4 פחות 2 זה 4 בריבוע זה 4, סך הכל 20. צד שני אני בינתיים משאיר ועוד 16. יש כאלה שיפתחו סוגריים, אני מעדיף להעביר אגפים. 4 שווה ל-7 פחות t בריבוע, והוצאת שורש, לא לשכוח רק, גם פלוס וגם מינוס. אנחנו נוטים בכזה מצב לשכוח את המינוס, אז לא לשכוח כמובן. ומכאן או ש-t שווה ל-9, או ש-t שווה ל... כמה יוצא לנו? סליחה, פה יוצא לנו 9. ופה יוצא לנו 5. למה דרך אגב מתקבלים שתי אופציות? כי אם תסתכלו בציור, באותה מידה ש-C נמצאת פה, היא יכולה גם להיות פה למשל, במקום הזה, למשל משהו כזה, וגם אז המרחק יהיה שווה. כמובן שלא לזה התכוונו, אבל רק חשוב שתבינו שהיה יכול להיות עוד אופציה כזאת, שזה המרחק הזה. והם אמרו אבל בשאלה שקודקוד C, ה-X שלו גדול יותר מקודקוד B. ולכן כמובן זה נפסל, וזה נלקח. אז הנקודה היא 9.0. זה C וזה סעיף ב' של התרגיל. נמשיך. מה רוצים עכשיו? מספרים לנו שמ-B מורידים ענך לציר ה-X'ים. הקו הזה קודם כל הוא מיותר. זה היה בשביל ההסבר, בוא נמחק אותו. ככה הסרטוט הזה עמוס. ונבחר לנו איזשהו צבע ונוריד את הענך. ומספרים לנו שהענך הזה חותך את CE ב-K ואת ציר ה-X ב-F. אז זה F וזה K. מה שבטוח שאנחנו יודעים, גם על K וגם על F, אנחנו יודעים בוודאות שה-X שלהם יהיה 7. לגבי F אני כמובן יודע שה-Y יהיה מה? 0. אז זה די ברור, כי הוא נמצא על ציר ה-X'ים. רוצים שנמצא את שיעורי הנקודה K ואת אורך הקטע KF. אז בשביל למצוא את K,
אני יכול קודם כל לחלץ את הישר EC, שזה הישר הזה, ואחרי שיהיה לי את הישר EC, אני יכול להציב עליו את הנקודה K. אז בואו ניגש לחישוב הישר EC. EC נקודותיים. נמצא את השיפוע קודם כל, שהוא שיפוע בין שתי נקודות. הנקודות ייצרו הפרש של y עם 2 פחות 0 ושל x עם 3 פחות 9, ולכן 2 חלקי מינוס 6, שיוצא סך הכל מינוס שליש. זה השיפוע. y פחות 0, y פחות y1 שווה למינוס שליש x פחות 9. אני כמובן העדפתי להציב את הנקודה הזאת c, כי היא יותר קלה, היא 9 פסיק 0. מכאן אני מקבל את משוואת הקו הישר, y שווה למינוס שליש x ועוד 3, ואמרנו שנציב x שווה 7, אז אני מציב x שווה 7, ואני מקבל סך הכל מינוס 7 שלישים ועוד 3, שנותן סך הכל 2 שליש, ומכאן אני יודע ש-k שלי זה 7 פסיק 2 שליש, ומכאן אני כמובן יודע ש-kf, הגובה שלו זה בעצם ה-y של הנקודה, וה-y של הנקודה זה בדיוק 2 שליש, ומצאתי גם את האורך המבוקש. יופי. נקטין את זה טיפה ונראה מה עכשיו רוצים. עשינו את ג' 1, ועכשיו רוצים שנחשב את שטח משולש EKF. חשוב לדעת שברמת 4 יחידות לימוד, כל השטחים תמיד, בבחינת הבגרות, לא נתקלתי במצב אחר, יהיו מורכבים מקו אנכי וקו אופקי. כלומר, לא נצטרך באמת לעבוד עם קווים אלכסוניים, או באמת מרחקים בין שני נקודות. הם רוצים את השטח של EKF, שזה השטח הזה. מה שאנחנו נעשה, אנחנו את החלק הזה, אנחנו כבר חישבנו, בואו נסמן לנו אותו, ואת הגובה אני אעשה פשוט מחוץ למשולש. את החלק הזה אני יודע שהוא שני שליש כי מצאתי אותו, ואת הגובה שהוא מחוץ למשולש, אם נסתכל, הוא מהנקודה 3 לנקודה 7 מבחינת ה-X'ים. כלומר זה 7 פחות 3 שיוצא 4. אני תמיד מבטיח לכם שהשטח יהיה מורכב ב-4 יחידות לימוד מקו אנכי ומקו אופקי. זה הניסיון מלמד אותנו לאורך השנים. אז כל מה שיש לי לעשות בעצם זה לרדת ולכתוב את התשובה. אז למה השטח שווה? אמרנו שהחלק האנכי זה שני שליש, אמרנו שהחלק האופקי זה 4, כמובן לא לשכוח לחלק ב-2, והתשובה יוצאת 4 שלישים יחידות שטח. ובזה תם לו השאלה באנליטית, שהיא תמיד שאלה מאוד משתלמת בבגרות של 4 יחידות לימוד. עוד דבר שכדאי לדעת, שהסרטוטים בבחינת הבגרות הם סרטוטים מאוד מאוד מדויקים. כלומר, אתה בהחלט יכול לקבל תחושה שגם הדברים יצאו לך הגיוני ולא טעית. אז כדאי לדעת לנצל את זה. באחד מהסרטונים ממש גם נראה איך אפשר ממש למדוד את האורכים אפילו, ובעזרת זה גם כן לראות שהתשובות נכונות. ביי ביי.